שמי דוקטור פולנסקי, אני רופא במערך הריאות של מרכז רפואי ספיר. אני משלב עבודה במחלקת ריאות ובמרפאת ריאות. במסגרת מרפאת ריאות פועלת מרפאה לחולים הסובלים מבעיות במעטפת הריאה, או פלרו בשפה רפואית. במרפאה זו אנחנו מבצעים ניקורים לחולים עם תפליטים פלאורליים, נוזלים בריאות, וכן בירור מקיף לאיתור סיבות הנוזל. מאחר שמדובר בפעולה פולשנית, ועל מנת להגביר את הבטיחות, רוב הניקורים מבוצעים בעזרת בדיקת אולטרסאונד מכוונת, וזה המכשיר. בנוסף, אני אחראי על ביצוע בדיקות טרום טיסה. בדיקות המיועדות לחולים עם מחלות ריאה או לב מעוניינים לטוס בבטחה. מטרת הבדיקה היא לוודא או לשלול את הצורך במתן חמצן בעד הטיסה. בדיקה אינה כלולה בסל השירותים ועלותה 330 שקלים. אני גם מרכז נושא שיקום לחולי ריאות. פעילות מתבצעת במרכז הספורט של בית חולים. שיקום מיועד לחולי ריאות, סובלים ממחלת ריאות בינונית עד קשה וחולים לפני ואחרי ניתוחים קשים.